אופיר, בוקר טוב. תגיד לי, באיזה שעה אתם מתחילים? אוקיי, אז אני מתארגנת, תן לי 2 דקות ואני אצלכם. ביי. יש לי וידוי. אני פריקית של ארוחות בוקר בבתי מלון. זו האמת, רק המחשבה על ארוחת הבוקר מפתחת לי רעב קיצוני ואני מסוגלת לדרוס את כל מי שאני רואה בדרך לבופה. אז הפעם החלטתי שאני הולכת ללמוד איך מכינים ארוחת בוקר ישראלית במלון, ולא סתם ארוחת בוקר, ארוחת גורמה. אני יורדת למטבח. בוקר טוב. שלומך? מתי אתה קם? ב-5? אנחנו ב-5 פה. והכל כבר מוכן. אנחנו מוכנים. בשעה הזאת אנחנו מוכנים, בהחלט כן. טוב, אתה מראה לי איך עושים את זה? כי ארוחות בוקר, אתה יודע, אני חזקה בזה. למטבח. אחריך, שף. לאן אתה לוקח אותי? איך דואגים שזה עדיין יהיה טעים לכל כך הרבה אנשים? זה העבודה שלנו, אנחנו כל הזמן מסתכלים, כל הזמן בוחנים. מה שמדהים אותי זה הכמויות. הרבה אנשים, יש לנו כל בוקר משהו ברמה של בין 800 ל-1,000. אז אלה הכמויות. זה גזרים לערב ליום אחד. וואו. פותחים את הכל פה, מכינים את הכל, אחרי חיטוי כמובן, ופה זה עולה למחלקות. ואתה מפקח על הכל? ומפחדים ממך? מה הישראלים הכי אוהבים בעיניך בארוחת בוקר? לחמים, סלטים מיוחדים של אנדיב, גבינות מיוחדות מערבה, יש לנו תחנה אסיאתית, מרק תירס, די, מרק ירקות עם טופו, פתאי. ויש לזה ביקוש? ודאי. וואו. פתאי, ישראלים משתגעים. נודלס, בקצ'וי, יש לנו המון דברים, מגוון גדול. ולמה בחו"ל תמיד המבחר הוא כזה קטן ובארץ יש הכל מהכל בארוחות? אנחנו פה, זה מה שנוצר, ככה נוצרה ארוחת בוקר ישראלית. לאט לאט הוספנו עוד ועוד. בהתחלה זה היה לפצות על כל מיני חוסרים שיש במדינה, ונהייתה ארוחת בוקר גדולה. טוב, פה אנחנו מייצרים את הגלידות לארוחת בוקר, את השוקולדים. יש לנו פה גלידה של יוגורט עזים, מאוד מיוחד. ובריא. נכון, גם טוב לילדים, מצוין. וואי, זה קפוא. טעים. טעים מאוד. והגימיק הכי גדול שלנו זה גלידה של עגבניות עם לבנה, שמן זית ובזיליקום. את זה אני חייבת לטעום. זה אנחנו טועמים. בתיאבון. ספרי לי איך היה. בוקר טוב. אפשר להציע לך? לא, את עובדת חדשה כאן. עדיין לא, אבל אני עם אופיר. את יעל. בסיום מטבחים, נכון? אתה? אני ליאור, אני המנכ"ל. נחמד, ואתה עדיין יורד לארוחות בוקר? ארוחה כזאת, היית מוותרת עליה? האמת שלא. אתה מזמין אותי? אני חושב שעבד מספיק קשה, בואי נאכל יחד. יאללה. טוב, אני חושבת שהרווחתי את הארוחה הזאת ביושר, וזה הזמן לרדת לבריכה להתפנק. אתה מצטרף? הלוואי ויכולתי, אבל יש לי עוד כמה דברים קטנים עוד לעשות היום. טוב, האמת שמה שלמדתי זה שמאחורי כל חופשה חלומית עומדים צי של אנשים שעובדים כדי לפנק אותך. כן, בוודאי, כי קודם כל זה עבודה סביב השעון. כמות ארוחות גדולה לייצר, ארוחות ברמה שצריכים להיות. אז מה עושה את האקסטרה, את הערך המוסף שאתה חושב שצריך ממלון? חוויה נופש אולטימטיבית מתחילה בשירות. מתחילה במזון, אנשים באים לחופש, הם לא כל כך עושים חשבון למה הם אוכלים. לא, הם לא. אז, וזה צריך להיות בשפע, וזה צריך להיות מגוון, וזה צריך להיות טוב. זה בדיוק הערך המוסף. כי אם בן אדם, אם החדר היה כמו בבית, והנוף היה כמו בבית, והשירות היה כמו בבית, והאוכל היה כמו בבית, סביר להניח שהוא לא היה בא, הוא לא היה יוצא מהבית. תודה רבה, היה כיף גדול. היה לי לעונג לארח אותך ולפגוש אותך. תודה רבה.
אחרי שלמדתי את סודות ארוחת הבוקר הישראלית המושלמת, אני עוברת לשלב ב', רביצה בבריכה.